היכלה יהיו פקיחה דעיינין, דלה נעים יהיו אשגח תדיר להנהרה לטאטה, מגון נהירו דהאו רשימו, האו סך לטענו חוכמתה תמירתה, ראו דרעותין, הווה גניז ותמיר ולה את גליה, קיימה ולה קיימה, בריחו מתמיר דתמירו, בריחו לעלם ולעלמי עד אמן. ההיכל הזה הוא פקיחת העיניים שלא ינום, הוא משגיח תמיד להאיר למטה מתוך האור של אותו הרושם, אותה תבונה חוכמה נסתרת רצון הרצונות, היה גנוז ותמון ולא התגלה, עומד ולא עומד, ברוך הוא מהמחוסה שבמחוסים, ברוך הוא לעולם ולעולמי עד אמן. תח הזה, יתרו הוא דיעב איתה למשה על תיקונה דדינין, אך יצטריך ורזה דה דעודלה לקודשה ברכו וסידר כמה תיקונה דדינוי. להחזעה מה דכתיב? כי המשפט לאלוקים הוא, ולה לסתרה אחרה, ודינין ישראל התייהיבו, ולה לאחרה דכתיב חוקיו ומשפטיו לישראל. ותח הזה, לה ינהיג ברנש כלנה באחרה, ומילה דהדיותה מילה יהיו. דעה במשה כתיב, וישמע משה לכל חותנו, וישמע יתרו, פתח ואמר, על כן עודך בגויים אדוני ולשמך אזמרה, דוד מלכה אמר דה ברוח קודשה, בשעתה דחמה, דה יקרה דקודשה ברכו, לה הסתלין בסיליקו ולה התייקרה באלמה, אלא מסתרה דשער אמין, ויתמה הקודשה ברכו, לה התייקר באלמה, אלא בגיניון דישראל, אחי ובדאי, דה ישראל אינון הווה יסודה דשרגה להנהרה, אבל כעד שער אמין הטען ועודן לה, בשיבודה דייקרה דקודשה ברכו, כדין מתוסף יסודה דשרגה, ותקף כל עובדוי בחיבורה חדה, ושליט קודשה ברכו בלכודי אלה ותתה. בוא ראה, יתרו הוא שנתן עצה למשה על תיקון הדינים, כך צריך, וסוד זה שהודה לו הקדוש ברוך הוא וסידר לפניו תיקונים ודינים להראות מה שכתוב, כי המשפט לאלוקים הוא ולא לצד אחר, והדינים ניתנו לישראל ולא לאחר, שכתוב חוקיו ומשפטיו לישראל. בוא ראה, לא ינהג אדם קלון באחר, ודבר הדיות דבר הוא, שהרי במשה כתוב, וישמע משה לכל חותנו, וישמע יתרו, פתח ואמר, על כן עודך בגויים אדוני, ולשמך זמרה, דוד המלך אמר את זה ברוח הקודש, בשעה שראה שכבוד הקדוש ברוך הוא לא עולה בעלייה ולא מתכבד בעולם, אלא מצד שער העמים, ואם תאמר, הרי הקדוש ברוך הוא לא מתכבד בעולם, אלא משום ישראל, כך זה ודאי שישראל הם היסוד של הנר להאיר, אבל כששאר העמים באים ומודים לו בשעבוד הכבוד של הקדוש ברוך הוא, אז נוסף יסוד הנר ומתחזק על כל מעשיו בחיבור אחד, ושולט הקדוש ברוך הוא לבדו מעלה ומטה. כגוונדה, כל אלמה דחילו ואמתה נפל עליו מקמי קודשה בריחו, וכיוון דעת היתרו דיו כומרה אילאה, כל תעבען אחרנים כדין יתתקף ושליט יקרה דקודשה בריחו על כולה. כמו זה כל העולם, אימה ופחד נפל עליהם מלפני הקדוש ברוך הוא, כיוון שבא יתרו, שהוא כומר עליון של כל יתר האלילים, אז התחזק ושלד בשלט כבוד הקדוש ברוך הוא על הכל. בגין דכל אלמה כד שמעו שמה גבורתי דקודשה בריחו, זעו וכולו הוו מסתכלן ביתרו, דיו חכים ברב ממנה דכל תעבן דאלמה, כיוון דחמו דיו עתה ופלח ללקודשה בריחו, ואמר עתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, כדין כולהו התרחקו מפולחן נהון, והדהו דלת בהו ממשו, כדין התייקר עיקרה דשמה קדישה דקודשה בריחו בכל סיטרין. ועל דה התרשים פרשתה דה באורייתא, ושירותה דה פרשתה הווה בביתו. משום שכל העולם כששמעו שמה גבורתו של הקדוש ברוך הוא זהו, וכולם היו מסתכלים ביתרו שהוא חכם וממונה, גדול של כל אלילי העולם.
כיוון שראו שהוא בל ועובד לקדוש ברוך הוא ואמר, אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, אז כולם התרחקו מעבודותיהם וידעו שאין בהם ממש, ואז התכבד כבוד השם הקדוש של הקדוש ברוך הוא בכל הצדדים, ולכן נרשמה פרשה זו בתורה, וראשית הפרשה היה בו ביתרו. יתרו חד מחכימין דפרו אבא, תלת חכימין הבו ללפרו, חד יתרו, וחד איוב, וחד בלעם, חד יתרו דלה אבא פולחנה וממנה ושמשה וכוכבה דשליט על שולטנה, דלה אבא ידה פולחנה דתחזלה, והאו שימושה דילה בלעם הבא חרשה בכל מיני חרשים בין בעובדה בין במילה. יתרו היה אחד מחכמי פרעו, לפרעו היו שלושה חכמים, אחד יתרו ואחד איוב ואחד בלעם. אחד יתרו שלא הייתה עבודה או ממונה ושמש בכוכב ששולט על שלטונו, שלא היה יודע העבודה שראויה לו ואותו השימוש שלו. בלעם היה מחשב בכל מיני חשפים, בין מעשה, בין בדיבור. איוב הווה דחיל בדחילו ובעוד דחילו הווה עיקרת אלה, בגין דמילה דלאלה בין דקדושה בין דסתרה אחרה, לא יחיל ברנש להמשכה רוחה דלאלה לטטה ולמקרב גבה, אלא בדחילו, ויכוון ליבה ורעותה בדחילו ותבירות דליבה, וכדין ימשיך לטטה רוחה דלאלה ורעותה דאצטריך. איוב היה פוחד בפחד, ובאותו פחד היה עיקרו, משום שדבר שלמעלה בין של קדושה בין של הצד האחר לא יכול אדם למשוך, רוח שלמעלה למטה ולקרב אליו אלא בפחד, ויכוון ליבו ברצונו בפחד ובשברון הלב, ואז ימשיך למטה רוח שלמעלה והרצון שיצטרך. וילה ישווה ליבה ורעותה בתחילו לאו סתרה, לא יכיל לדבקה ברעותה, בר להנית תופסי דקיקין ולה בחולהו, בגנדאית בו שלטנין דיצטרך לגבי הוא. ראותה דליבה ודחילו, כל שכן אינון מילין אילאין דיצטריך דחילו ואמתה וראותה יתיר. ואם לא ישים ליבו רצונו בפחד לאותו הצד, לא יוכל להדביק בו רצונו. פרט לאותם הצורות הדקיקות ולא בכולם, משום שיש בהם שליטים שצריכים אליהם את רצון הלב והפחד, כל שכן אותם דברים עליונים שצריך אימה והפחד ורצון יותר. יתרו הצטריך פולחנה דהו סתרה תדיר, בין בזמנה דצטריך ללבר לברנש, או בין בזמנה דלה הצטריך לה, בגין דהו סתרה יהיה דביק לגבי בשעתה דצטריך לה, בלעם מדבק בעינון חרשין כמד יתמר, יתרו הצטרך עבודתו של אותו הצד תמיד, בין בזמן שצריך לו לאדם, ובין בזמן שלא צריך לו, כדי שאותו הצד ידבק אליו בשעה שצריך אותו. בלעם נדבק באותם כשפים כמו שנתבאר. איוב בסגיאו דהאו דחילו דילה ההדר במצרים למתחל מקמה דקודשה בריחו, חד חמה אינון גבורן וניסין דעבד קודשה בריחו במצרים, יתרו להדר בכל דה עד דנפקו ישראל ממצרים, בכל אינון כשירין ותפיסין דקשירו מצרי להבו כלום ונפקו, ולוותר דתבנו בימה כדין תו והדר לפולחנה דקודשה בריחו. איוב ברוב אותו הפחד שלו חזר במצרים לפחוד מלפני הקדוש ברוך הוא, כשראה אותם גבורות וניסים שעשה הקדוש ברוך הוא במצרים, יתרו לא חזר בכל זה עד שיצאו ישראל ממצרים, וכל אותם קשרים והצורות שקשרו המצרים לא היו בכולם ויצרו, ואחר שטיבע אותם בים אז שב וחזר לעבודת הקדוש ברוך הוא. בלעם לא תו ולא תו ולא ההדר. דתינופה דסתרה אחה הווה מדבק בה, במכל דה הסתכלותה דמרחיק הווה מסתכל, בגו ההו תינופה ודבקותה דסתרה אחרה. דה בסתרה אחה אית נהירו דקיק חד, דנהיר סחרנה כמד דעת אמר, ונוגה לא סבי, ודה הסתכלותה זעיר הווה מסתכל מרחיק ולא בכולאו מילין. בלעם לא שב ולא חזר שתינופת שצורת הצד האחר, כן, שתינופת הצד האחר היה דבוק בו, ועם כל זה היה מסתכל הסתכלות של מרחק בתוך אותה תינופת,
בהידבקות לצד האחר, שהרי בצד האחר יש אור דקיק אחד שמאיר סביבו, כמו שנאמר, ונוגה לא סביב, וזו הסתכלות קטנה, היה מסתכל מרחוק ולא בכל הדברים. ואחד הבא מסתכל, מילה זעיר מהאו נעירו, כבתר כותלה הבא, אמר ולא ידע מייקה אמר, והבא מסתכל בהאו נעירו בסתימות דעינה, והתגלגל עינה, וחזה ברנש נהורה סתימה ולה חזה, ורזדה שתום העין, ועוקמו השתום סתום, וכול אחד. וכשהיה מסתכל דבר קטן מאותו האור, זה היה כמאחרי הכותל. אמר ולא ידע מה אמר, והיה מסתכל באותו האור בסתימות העין. והעין מתגלגלת, ורואה האדם אור סתום, ולא רואה. וסוד זה, שתום העין, הוא פרשוע שתום סתום, והכל אחד. דעה לת סתרה אחרה דלת בנהירות דקיק זעיר מסתרה דקדושה כגוונה דרוב חלמין ובסגיעות תוונה אית חד גרעינה דחיתין בר אלין תפסי דקיקין חציפין דחולו מסעבי יתיר ובהו הווה בלעם יודע שהרי אין צד אחר שאין בו אור דקיק קטן מצד הקדושה כמו רוב החלומות שברוב התוון יש גרעין אחד של חיטה פרט לצורות הדקיקות הללו החצופות שכולם יותר טמאות ובהם היה בלעם יודע. זכאה חולה קדם משה דיהו לאלה בכל קדושין אלאין והסתכל במה דלה את יאיב רשו לברנש אחרה באלמה להסתכלה וכמה דבלעם הווה חמי נהירו זעיר דקי כמבטר כותלה מגו האור סתרה אחרה ופחי משה מגו נהירו אלאה רב וסגי הווה חמי לטטה כמבטר כותלה חד חשוכה דקיק תתחזלה ולאו בכל זמנה כמה דבלעם לה הווה מסתכל האור נהירו בכל זמנה. אשרי חלקו של משה שהוא למעלה בכל הקדושות העליונות, והסתכל במה שלא ניתנה רשות לאדם אחר בעולם להסתכל, וכמו שבלעם היה רואה אור קטן דקי כמאחורי הכותל מתוך אותו הצד האחר, אף כך משה מתוך אור עליון גדול ורב היה רואה למטה כמאחורי הכותל חושך דקי כאחד שנראה לו, ולא בכל זמן, כמו שבלעם לא היה מסתכל באותו אור בכל זמן. זכאה חולקה דמשה נביאה מהמנה, מה כתיב בויה, וירא מלאך, אדוני אליו בלבת אש, בתוך הסנה, מתוך הסנה, הסנה ודאי הווה בגו האור קדושה, והתדבק בה, דחולה התדבק דה בדה, טהור וטמא, לטהור אלא מגו טמא. אשרי חלקו של משה הנביא הנאמן, מה כתוב בו? וירא מלאך אדוני אליו בלבת אש מתוך הסנה. הסנה היה ודאי בתוך אותה קדושה ונדבק בו שהכל נדבק זה בזה טהור וטמא, אין טהור אלא מתוך טמא. ורזדה, מי ייתן טהור מטמא? כליפה ומוחה דה בדה סלקה ודה כליפה לה התעדה ולה התבר עד זמנה דיקומון מתים באפרה. כדין ידבר כליפה ונהירו ינהיר באלמה בלא סתימו מגו מוחה זכאין ינון צדיקיה באלמה דן ובאלמה דעתה וסוד זה מי יתן טהור מטמא כליפה ומוח עולים זה בזה וכליפה זו לא תזוז ולא תישבר עד הזמן שבו יקומו המתים מן האפר אז תישבר הקליפה ואור יאיר בעולם בלי סתר מתוך המוח אשרי הצדיקים בעולם הזה ובעולם הבא ועת שני בניה אמר רבי חיה וכי בניה ולא בניו של משה, אלא בגין דאי השתדלת אבטריו, בלה בעלה קרא לו נורייתה בניה ולא בניו. אמר רבי יוסי, אף על גב דבנוי דמשה הבו, מילה דקשות בניה ודאי. רבי אלעזר אמר, המשה אבה מזדבק באתר אחר קדישה אלאה, ולה יקרא דילה למקרי לום בניו, אשתה אף על גב דבנוי הבו, בגין יקרא דאו אתר דזדבק בה, קרא לון בניה אחה. לבטר קרא לון בניו מי טעמה, בגין דאו שעתה דמטו, הווה משה ממלל בשכינתה, לבטר דתפרש ונפק לגבי חמוי, כדין כתיב, ויבוא יתרו חותן משה ובניו ואשתו. ואת שני בניה, אמר הבכיה וכי בניה ולא בניו של משה? למה התורה הקדושה אומרת בניה? הם היו גם בניו של משה, אלא משום שהיא השתדלה אחריהם בלי בעלה, קראה להם התורה בניה ולא בניו, אמר רבי יוסי, אף על גב שבני משה היו דבר אמת בניה ודאי. רבי אלעזר אמר, הרי משה היה מזדבק במקום אחר קדוש עליון,
ולא כבודו לקרוא להם בניו. עכשיו אף על גב שבניו היו, משום כבוד אותו מקום שהזדבק בו קרא להם כאן בניה, ואחר כך קרא להם בניו. מה אתה? משום שאותה השעה שהגיעו היה משה מדבר בשכינה, אחר שנפרד ויצא אל חמיו, אז כתוב ויבוא יתרו חותן משה ובניו ואשתו. אמר רבי שמעון, אלעזר אלעזר, אנא חמינא בפרשתא דעת שרי מילה כדקה יאות, בסיומה לאו אחי, ודאי בגין עיקרא דשכינתא הזדבקותא, אלעד הזדבק במשה כתיב בניה, ויתמה והכתיב ויבוא יתרו חותן משה ובניו ואשתו אל משה. כולה היו כללה חדה, ובניו בניו דיתרו, דעה לבטר דעת המשה לגבי, הבו לבנין. אמר רבי שמעון אלעזר אלעזר, אני רואה שבפרשה הזו אתה, שאתה מתחיל את הדבר כראוי, אך הסיום לא כך. ודאי בשביל כבוד השכינה הזדבקות העליונה שנזדבקה במשה, כתוב בניה, ואם תאמר בהרי כתוב, ויבוא יתרו חותן משה ובניו ואשתו אל משה. הכל הוא כלל אחד, ובניו בניו של יתרו, שהרי לאחר שבא אליו משה היו לו בנים, ואחי אהבה ביעקב. וכיוון דעתה לגבי דלבן, ושווה דיורי בה, הבו לבנין, ופחה משה, כיוון דשווה דיורי ביתרו, הבו ליתרו בנין, וכל ביתה הייתה אימה, למעל לון תחות גדפש דשכינתה, ויתרו אמר למשה, אני חותנך יתרו, בא אליך ואשתך ושני בניה אימה, ושני בניה כתיב אלה כתיב ושני בניך. בנין הבו ליתרו לדכתיב ובני קיני חותן משה עלו מעיר התמרים ובנוי שבק עם משה. וכך היה ביעקב שכיוון שבא אל לבן ושם בו את דיורו. היו לו בנים. אף כאן משה כיוון ששם דיורו ביתו היו ליתרו בנים ואת כל ביתו הביא עמו להכניסם תחת כנפי השכינה. ויתרו אמר למשה אני חותנך יתרו בא אליך ואשתך ושני בניה אמא. כתוב ושני בניה ולא כתוב ושני בניך. בנים היו לו ליתרו שכתוב ובני קיני חותן משה עלו מעיר התמרים ובניו השאיר עם משה. ויבוא יתרו חותן משה פתח ואמר והלכו עמים רבים ואמרו לכו ונעלה אל הר אדוני. היי קרא הוקמו בכמה אתר אבל זמנים שער אמין למהח ולחטטה רגליו למעל תחות גדפי דשכינתה, לכו ונעלה, כל תעבען דאלמה, איתלון ירידה, וקודשה ברוך הוא מן דידבק באית בעלייה. ויבוא יתרו חותן משה פתח ואמר, והלכו עמים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר אדוני, פסוק זה פרשו בכמה מקומות, אבל עתידים שאר העמים ללכת ולחטט רגליהם, להיכנס תחת כנפי השכינה. לכו ונעלה, כל אלילי העולם יש להם ירידה, ומי שנדבק בקדוש ברוך הוא יש לו עלייה. אל הר השם, דעה אברהם, דכתיב אשר יאמר, היום בהר השם ייראה. דעה אברהם, קרא להר, מה הר הפקרה לכל מן דבעי באלמה, ובאתר קדישה הפקרה לקבלה לכל מן דבעי באלמה. אל בית, דעה יעקב, דקרא לי אתר בי, דכתיב, אין זה כי אם בית, אלוהים. אל הר השם זה אברהם שכתוב אשר יאמר היום בהר השם ייראה שהרי אברהם קרא לו הר. מה הר הפקר לכל מי שרוצה בעולם? אף מקום קדוש זה הפקר כנגד כל מי שרוצה בעולם. אל בית זה יעקב שקרא למקום זה בית שכתוב אין זה כי אם בית אלוהים. דבר אחר, הר ובית אף על גב דחול אחד דרגה סליקו לדמנדה. הרי הר לשער אמין, קד עתן לעלה תחות גטפוי, בית לישראל למהווה מהון כהתתה בבעלה, בדיורה חד בחדווה ורביעה עליו כאימא על בנין. תחה זה מה כתיבך ביתרו? ויבוא יתרו חותן משה ובניו ואשתו אל משה. כיוון דכתיב אל משה, אמה כתיב אל המדבר, אלא עיקרה דחולה למה? למה דהבה אתה אל המדבר, ומן איו אר האלוקים, דדה איו אתר לגיורי לתגיירה, ועלדה כתיב אל משה, אל המדבר למשה לגיירה לון, ולעלה לון תחות גדפי שכינתה אל המדבר, הבו עתיין דאיו אר האלוקים למעבד נפשי הוא. דבר אחר, הר ובית, אף על גב
שהכל דרגה אחת, מעלה לזה מן זה, מעלה לזה מן זה, הר לשאר העמים. כשבאים להיכנס תחת כנפיו, בית לישראל, להיות אימם כמו אישה לבעלה, בדיור אחד בשמחה ורובצת עליהם כאם על הבנים. בור אמה כתוב כאן ביתרו, ויבוא יתרו חותן משה ובניו ואשתו אל משה. כיוון שכתוב אל משה, למה כתוב אל המדבר? אלא העיקר של הכל למה שהיה בה, אל המדבר. ומהו? הר האלוקים, שזהו מקום לגרים להתגייר. ועל זה כתוב אל משה אל המדבר, למשה לגייר אותם ולהכניסם תחת כנפי השכינה, אל המדבר היו באים שהוא הר האלוקים לעשות בהם נפשותם. ובגין כך, קיימה האו אתר, ברזה דהר, דכל מן דעתה זכבה, ויקרה רזה צדק, ויקרה גר צדק, והאוקים לה, גר אפלגב די דבק באתר דה אילה הקדישה, כיוון דשווק אימה ואהבתו היא, גר יקרה כמן דשווה מדורה באתר דלה ידה מקדמה דנה. ולכן עומד אותו מקום בסוד של הר, שכל מי שרוצה זוכה בו, ונקרא גר צדק. והרי בארנו גר אפלגב שנדבק במקום קדוש עליון זה, כיוון שעזב את המובט אבותיו, גר נקרא, כמי ששם מדורו במקום שלא הכיר מקודם לכן. רזה דרזין, ואתה תחזה מכל העם, זה ספר תולדות אדם, זה ספר מינון ספרין, סתימין ועמיקין, אמר רבי שמעון, ארמית ידי בצלו למען דברה עלמה, והפלגב דבהה יקרה גלו קדמאה, סתימין אליין, אית להסתכלה ולעינה ברזין דספרה דאדם קדמאה, דמיתמן התמשכה ספרה גניזה לשלמה מלכה, זה דתליה בכולה, זה אילנה דחיה, זה ולי אחרה דגלה, זה כמה דעת אמר, החודש הזה לכם ראש חודשים, זה ניסן ולא אחרה. ואתה תחזה מכל העם, זה ספר תולדות אדם, זה ספר מאותם ספרים נסתרים ועמוקים. אמר רבי שמעון, הרמתי ידי בתפילה למי שברא את העולם. שאף על גב שבפסוק הזה גלו הראשונים נסתרות עליונים, יש להתבונן ולעיין בסודות של ספר אדם הראשון, שמשם נמשך ספרו הגנוז של שלמה המלך, זה שהכל תלוי בו, זה עץ החיים, זה ולא אחר שגילה זה. כמו שנאמר, החודש הזה לכם ראש חודשים, זה ניסן ולא אחר. זה ספר להשגחה ולגלאה תולדות אדם, אילנה דגלי תולדות אדם, ואביד הבין להפקה לאלמה, זה ספר למנדה חוכמתה סתימה ועמיקה, להתמסר לאדם קדמאה בדיוקנה דבני נשה, חוכמתה דה התמסר לשלמה מלכה, וירית לה וכתב בספרי. זה ספר להתבונן ולגלות תולדות אדם, עץ שמגלה תולדות אדם ועושה פירות להוציא עולם. זה ספר לדעת חוכמה נסתרת ועמוקה, שנמסרה לאדם הראשון בדיוקן של בני אדם. חוכמה זו נמסרה לשלמה המלך וירש אותה וכתב בספרו. אולפינה דמשה התקשה בדה עד דעתת שכינתה ואוליפת לה, והיא חמאת וברירת לכל עינון גוברין דתחזון בפרצופה, ותמן אוליף משה חוכמתה דה ואיל בגווה, הדה עוד הכתיב ואתה תחזה מכל העם. העוד הכתיב בה, ואתה הוא ושנותיך לא איתמו, ואתה מחיית כולם, ואתה השם מגן בעדי, ואתה תחזה ותסתכל בה, אנט ולה אחרה למנדה ולהסתכלה בשיטין ריבו, בשיט סיטרין אית להסתכלה. בדיוקנין דבני נשה ולמנדה חוכמתה על בוריה, ואלין אינון בסערה, בעינין, בחותמה, בספבן, באפין, בידין, בינון סרטוטין דיידין ובשיט סיטרין אלין כתיב ואתה תחזה ואתה תחזה בסערה. למדנו שמשה התקשה בזה עד שבאה השכינה ולימדה אותו, והיא ראתה ובחרה את כל האנשים הללו שנראים בפרצוף. ושם משה למד את החוכמה הזו ונכנס לתוכה. וזו שכתוב ואתה תחזה מכל העם, ההוא שכתוב בו ואתה הוא ושנותיך לא איתמו, ואתה מחיה את כולם, ואתה השם מגן בעדי, ואתה תחזה ותתבונן בזה, אתה ולא אחר, לדעת ולהתבונן בשישים ריבו,
בשישה צדדים יש להתבונן בדיוק נאות של בני אדם ולדעת החוכמה על בוריה, ואלה הם בשיער, בעיניים, בחותם, בשפתיים, בפנים, בידיים, באותם סרטוטי הידיים, ובששת הצדדים הללו כתוב ואתה תחזה, ואתה תחזה בשיער. בשערה בגווני דשערה, באריכות דשערה, בכמיתו דשערה, במצחה, בכמיתו דמצחה, באריכו, בסרטוטין, בפוטיה, באודנין, בשערה דנחית עליהו, או תחותיהו, או אבטריהו, דאודנין, באנפין, באינין, בגוונין, דאינין, בקריצין דאלאינין, וכל נביאיה להבו משיגין לנבואה, די ברתה דמלכה, ולא משיגין לה בכל אתר כמו משה, אלא מנהון אבו משיגין לברשה, מנהון בעודנין בשמיעה, מנהון בעינין בראייה, מנהון בחותמה בריחה, מנהון באנפין בדיבור, מנהון בידין לקבלה דורון, מנהון ברגלין הדה ודכתיב בן אדם עמוד על רגליך בצלותה, אלין דקיימין בעמידה ומתאים, ומתרונית הקמת בגינאיהו, בגין דלין התקריאו רגלין, אינון עבדין בגימל ראשונות ובגימל, ובגימל ובאמצעיות אחרונות אצלותה, בגין דה צריך עבדה למעבה בעמידה, קודה מתרוניתה או קודה מלכה ומתרוניתה, דתאי יתבה ובזמנה דנפקו ישראל ממצרים, כולאו נפקי רגלין וכמה דעת אמר, כ600,000 רגלי וכולאו הורו עבדין כמה דעת אמר. כלי בני ישראל עבדים. מיד דעת המשה קרא לנו בנין, עדה עוד הכתיב, בני בכור ישראל, קמך צבא מאלין דנחתו ואמר במטיבתא בוצינה קדישה, והבטר דנפקי ישראל ממצרים קרא לון עבדין, אמר ודאי אחיו, אבל הבו בהון תתקרר בנין ובהון הבו עבדין, ובהון עם, כמדה את אמר, שלח את עמי, אבל עבדין הבו 600,000 רגלי, אמר זכה חולקה דבוצינה קדישה דהכי נהרה באורייתה. לבטר דאבו נפקין פליגלון קודשה ברכו ותילת סטרין בני לסטרה חד, עבדי לסטרה חד, עמה לסטרה חד, ועוקמו הבגין דה רגלין עליו אתמר. בן אדם עמוד על רגליך והיא העלין בצלותה בדחילו ורחימו. ראי חלה את פתחת לגביו כמדה את אמר, השם שפתי תפתח. בכמיתין דמצחה בלין כריצין דעל עינין מכל העם בעינין, בדוקין דעינה ובכמיתין דתחות עינה אנשי חיל, במקם חילה דבהו בהיכלין דמלכה, בצהיבות דאפין באפין ובכמיתות דאפין, ברשימות דבהו בדקנה, שונאי בית בצה בידין, בסרטוטי ידין, רשימין דבהו וכולו שיט סיטרין רמיזין הכה, להתמסרו למשה להסתכלה ולמנידה חוכמתה סתימה, וחוכמתה די ירתן זכאי קשות כדקה יאות זכאה חולה כהון, כתיב אור ובשר תלבישני, כגוונה דה עבד קודשה ברכו לאלה, דרגין על דרגין, אלין על אלין, סתימין גוסתימין וחיילין ורתיחין, אלין על אלין, אחי עבד בכל אינון, ערכין וגידין ואלין אינון גרמין וקיימין בקיומה דרגין אילאין, ואלין עקרון בשר. דרגין ושולטנותה דקט כל בשר וכל אינון דהתהנון מתננה דבשר דרכין דקורבנין ואחרנין דשליטין בבשר ואלה מכולהו אור משכה דחפה על כולה כגוונה דאבת קודשה ברכו כוכבים ומזלות דרכייה ומשכה להסתכלה בהו ואינון אותות השמיים ולמנדה בהו חוכמתה אחי עבד קודשה ברכו בבני נשה, רשימין וכמיתין בהו פרצופה דאדם כינון כוכבים ומזלות למנדה ולהסתכלה בהו חוכמתה סגיה ולהתהנגה בהו גופה. כמה דמתחלפה במשכה חזו דרקיה דכוכביה ומזלה לפום עובדין דאלמה, אחי מתחלפין חזו דרשימין וכמיתין במשכה דברנש לפום עובדוי מזמן לזמן ומילין אלין לאת מסרו אלא לזכאי קשות למנדה ולאלפה חוכמתה סגיה. זה ספר תולדות אדם, מזמן לזמן לפום עובדוי דאדם. אחי התיילידו, והתרשימו והתחלפו, ברשימין מזמן לזמן, דעה בזמנה דרוחה קודשה שריה בגווה, אחי אבי תולדות, ואחזה רשימין, האו רוח לבר.
ובזמנה דמתעברה וזז מיני רוח קודשה, ואת היא רוח מסעבה, והאור רוח מסעבה הוא מחשקשה בגבי, והחזה לבר חיזו ידיען, ורשימין דשתמודען בבקמיתין במשיכה לבר, ואף על גב, את דה דמתחלפה, תדיר באה חוכמתה. מילה דקיימה בשערה אבה וסימניך, ומנה קרבה דשמשון בשערה, ודאו נזרה דאלוקים עלה דקיימה שערה להשתמודע, ותליה דה קיימה בעת זין, והתחבר בעת צדיק דה על ואפיק סמך. היא שערה דה תליה ועוקם, ובמצחת תלתה סרטוטין מסתרה די ימינה ותרין משמאלה, ולה מתחברין אלין באלין, בסתר ימינה אית תלתה רשימין דקיקין, דעברין עליו, וינון שבילין למעבר על אינון סרטוטין אחרנין, ובסתר סמלה חמש, ואחד מיני זעיר בערכה, דה קיימה בגו את זין ואת צדיק, כדין תשתכח כריצין תקיפין, דעל חורי עינוי, דמתחברן דה בדה. דא איו ברנש מרא דרוגזה ולא בבהילו ונאיכה דילה בעיכובה חשיב בגרמי דיו חכים ולא ואחית זקיף רשע להסתכלה תדיר מרא מצותה לבר בביתה לא ואחי הורייתה לה חשיב להסתכלה בה מילין דבני נשה חשיבין עלה כמטול ועטיב מילין תקיפין עליו ואם מתפרשן כריצין דה מנדה מטו ולא מטו כדין תשתכח במצחה לסדרה דימינה תרין סרטוטין רבורין וחד זעירה ותרין רשימין זעירין דעלין ביניהו לפותיה ולסתר סמלה תרין חד רברבה וחד זעירה וחד רשימו זעיר דעל בחד ולא מטה לתניינה דאיו מראה דרוגזה, לפום שאתה התמלא רוגזה, ולפום שאתה שכיח רוגזה, ומראה כתתה בביתה, ולה ברוח נאיכה, זימנה חדה באלמה, עטיב תוקפין לבני נשה, הסתכל בלטתה מצחה, כמיד ברוגזה, ודמי ככלבה, מיד שכיח ועטיב רכיחין, דאיו ברנש דרוכה דילה, ורותה להשתדלה דילה בסוחרתה. ומנדה ולא והלך בשתדלותה, סליק לממונה, דעה התחלף, עת צדיק בעת סמך. ואם התפרשן כריצין דה מנדה, וסערין אחרנין איילין בין דה לדה, זעירין דה נתיר, דבבור סגית אדיר, תו איו בביתה, וחדה ועציב בבני נשה, דה קיימה בין צדיק ובין סמך, תמיר ממונה, לה באל להגלויה ולהתגלה בעובדוי, קמצן איו, וסערי גביל דה עמדה ותליה, דה חשים גרמה למלבש כדקה יעוד, מה דלווי שלהת תתקן בה, מצחי רברבה תלה צרטוטין בימינה וארבע בסמלה תרין רשימין העלים ביניו, דה קד מליל פשיט משכה וינון דמצחה סרטוטין דלה התחזון כל כך, כפיף רשי אזיל, ימינה מיני סמלה, סמלה מיני ימינה, עציף תדיר ענינה איו, מרד לשינה בישה, חשים גרמי חכים בכל עובדוי, מרד לבבו בכל עינון למשתדלן באורייתא. בדורה סמלה, אית לרשימה וחמה וארבעה שערין זעירין בה, ותרין רבובין תתליין בסומקין, שערה שאייה ותלה. דיו לב סומק ולב עוקם מצחה דילה לב לרב ולה זעיר דה קיימה בין את סמך ובין את צדיק כלילה באת זין חד סרטוטה רב במצחה דה זלה בפותיה מסתרדה לסתרדה תרין סרטוטין אחרנין אבלה רשימין כל כך דה עלה קיימים מסתרדה לסתרדה כהי ארבע כמתין זעירין קיימין בין תרין קריצין על רשע דחותמה לאלה דה איו מראה דחדווה חכים פקיח ובטרן בממונה בכל מד השתדל למנדה איו חכים לפום שאתה רגז ולפום שאתה נח רוגזה דה נתר דבבו לענמין לזמנה תו ולזמנה לב הכי כל כך קיים במתקלה קד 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 תו למראה מראה אחיד בידי וסליק ליקר סגיה כולה צריכים לעת סמך הזלה לדידי תדיר יתיר מעט צדיק כל אינון יעתין עלה את הבישה לה מצליחין ולה התקיים האו איתה ולה חיין להבאשה לה ותחזה רמאה ולהו אחיו את סמך ואת צדיק מגיחין עלה ובגין כך סליק ונחית כתב למראה את צדיק נצח ותעביד ראותה בכול הרחמן איו ובחי כד התמלא רחמין חד רשומה איתלר בדרועה ימינה וקיימה בפרצופה ולת עלה שערין כלל והיא שערה כמיתה ולה תלה תחות עודנין ויהיו כמית לאלה מעודנין דה קיימה במילולה מצחה רב ולאו כל כך סרטוטין דילי חמש תלת עיוורין
עברין מסתרה דה לסתרה דה, ותרין לעברין, מרקת התאיו, ובבתי עתיר, כל עבודוי בבהילו, את חזה תו, ולאו אחי, שבח גרמה במה דלה ידבה, דה קיים בעת זין לחוד, וסליק למרחיק בעת צדיק לחוד, מתה ולה מתה, את סמך לד בכלל, ובטרן במילולה ולה יתיר, איל גרמה במה דלה התחזלה, מן דשתתה בעדה צריך להסתמרה מחמידו דילה, אבל הצלח איו בעדה, שערד את הלב ולה שאייה, ושערי רב, חמי סרטוטין בה, דמתו ולה מתו דלדה, אינין דילה צעיבין פקיחין דה כפיף רשה, התחזתה וזכאה, ולה וכי שב, שבח גרמה אי השתדל בורטה כוונה שרב, תקיב ביצרי קד מליל, הקמית חותמה, ופשיט משיכה דמצחה, כל עבודוי לחיזו דבני נשה, הצלח בממונה רמה היו בכל עובדוי, מרד לשנה בישה, ידע להסתמרה מבני נשה בחולה, שגעונה בביתכסה במה דיו עביד, העיל כתתין בלחישו, עודנוי רברבן קיימן בקיומי הוא תחות צערה, דה קיימה בעת צדיק בעת זין ובגין כך עובדוי לחיזו בני נשה, בין כתפו איטליאן תלת צערין, בלה רשימה כלל, מן דשתתף בהדה לה הצלח ויהיו הצלח ברמאותה דילה, ואת חזה זכה לאחרה וחשיב דעבד לקבלי עובדוי קישות. שערה כמיטה ותלה תחות עודונין, אי איו רווק חד שרטוטה במצחה ותלת כמיטין על רשת דחותמין, בן כריצין דילה מרי דחדווה איו פקיחה בחולה רמאה ובטרן איו עביד בטרנותה לינון דמקרבין בהדה, דק חיימה באות סמך ואות זין וחד אבסיב התחלפן התיוון עד זין ברשה ועד סמך בעדה לאו איו בבטרן אלא בבטה, הצלח בממונה רמאה לאו הווה העדה גרמה מאור הוכה, על קריצה סמלה, אית חד רשומה זעיר דמחה לברנש ביומי או למוי, עתים עינה ימינה חמש כמיטין על רשת דחותמה, ופותיה בין קריצי עינוי שערה כמיטה זעיר על רשה, כמית דעינין, דה יהיו בארד זין בלחודוי, בלה שחלטנו שגעונה בליבה, בעיל בעובדוי חד שרטוטה על מצחה וארבע אחרים זעירים, לד במהמנותה, לה השתתף ברנש בעדה, ולה הצלח חייבה יהיו למראה בכל עובדוי, חד תודתותה, זעירה אית לעל ירחה סמלה, לזמנין התמחה ולזמנין התיליד, ויהיה ארבע שרטוטין על מצחה, קולנה אית בה, אבל לד בתולדתה. והיא תלת רברבין ותלת זעירין שפירו דסערה יהיו ויהיו באמצעיתה עד כאן רזה דסערה. מצחה מתפרשה בסערה ומצחה מתפרשה בעינין, עינה מתפרשה בסערה לדלת סיטרין בבת עינה בגוונין דעינה וחבירו דעינה בהוקמו דעינה כל הסתכלותה דהסתכלה בכל עינון סימנין דשית דקאמרן לת להו אלה מיות ג' שנין ולאלה להתפרשה רוח קודשה מרוח מסערה. בר בסרטוטי בלחודוי דסרטוטין בן זעירה ובן רב מתחלפי תדיר וכן בחולהו כתיב ויבחר משה אנשי חיל מכל ישראל דאילו על עינון סימנין אחרנים באה ולה שכח וכן הבו לכם אנשים חכמים וידועים לשבטיכם מה ידועים דשתמודען בעינון סימנין והשכח בר נבונים דלה השכח עינה ברזה דעתה רש ועת פי דגבינין חיוורין וסערה סומקה אית גבינין דעינוי חיוורין דעה וברנש דצטרירו בני נשה להסתמרה מיני. כל מילוי ברמאותה פקיחה איו נתיר דבבו דע איו בעת רש בלחודוי ולה התחבר בעדי עת פי עת דע אזלה ושעת עלה ולה התיישבה בעינוי דדע שקיעין בהיל בעובדוי וכן כל מן דעינוי שקיעין הצטריך להסתמרה מיני בכל עובדין רמאה איו וברמאותה יהיב טעמה למילוי. מצחה דילי רב ולה עיגולה תרין רשימין רבבין עזלין בפותיה דמצחה מסתר לסתר וארבעה זעירין שערה דילי תליה קריר מוחה היו ועדה פקיחה הווה עודנוי זעירין בדרוי שערה רב נקיד היו בנקודין דרשימין או קמין וירשימין סומקין תו לזמנין למעבד טיבו והתקיים בזמנה זעירה ולזמנין תו לקלקולה חמדן היו. זרעד דוד בהיפוחה, דוד מלכה ירידה סומקה שפירה למיבת דינה ולמיבת שפירו דעובדוי. עינוי
עינין דרחמה, יתבין על שלימו, סלקין חינה וחסדה, חת חותמה ירוקה, עזיל בגוויו, בשעתה דאגך כרבה, האו חוטה התאפך ותהווה סומקה כגברדה, נח רוגזה בקרבה, תו הוא, האו חוטה דמלכדמין, ניסין רבבין הבו בעינוי, הבו חדען תאיבין למחמה, נקודים בתלת גבנין, חידוד דליבה הבו בלב כולה, חייביה דמסתכלין בהו, הבו זעין ודחלין סלקין בליביו, אמתה ותחילו. מצחה דילי רב עיגולה בשפירו, וכל הטבע נתחזון וסלקין בה. אלין סלקין ואלין נחתין, אינון דנחתין סלקין, יהבין דוחתה אלין לאלין. בגין כך רשימין דילי סלקין בעורכה דילי, בעריקה לאלה, גבינין דאינו רחמין לרחמנותה, לא עוקמין ולא סומקין, אלא בן תרין גבנין, בת עינה דלגו, אך זה כל דיוקנין דאלמה חוטה סומקה סחרה לה, וחדווה. סחור סחור קולה שירותה דחייבין מקרבין למחמה אינון חייביה חמאן נון חייכן רחמה חינה וחסדה לבטר תוקפה ותחילו באמתנו ורוגזה ואינו יונים לגביהו מה יונים דעבדין לו עונה לחייביה כמה דעת אמר לא תונו איש את המיתו וכתיב עינייך יונים מקרבן ומרחקן, כל דיוקנין דאלמה כולהו כלילן באנפוי, שערה דרשה, הווה ראשים בגווני שבעה זיני דהבה. חמינה בספרה דאדם קדמאה, ואמר הכי דיוקנין דמשיכה קדמאה, לסיירה גוון דילה, זהב ירקק באנפוי, גוון דילה, זהב אופיר בדקנה, גוון דילה, זהב שבע בקרבן, בגבינוי גוון דילה זהב פרוויים בקריצין דל עינוי גוון דילה זהב סגור בשערה דרשה גוון דילה זהב מופז על חדוי בלוחה דל ליבה גוון דילה זהב תרשיש על טרין דרועין כל שבעה גוונין אלין הבו רשימין על כל עינון דוחתי דסערוי בדרועי מינה הווה חקיק ורשים רשומה חדה סתים מבני נשה, מגדל חקיק באריה, ואלף זעירה רשים בגווה, וסימנה דה, אלף המגן תלוי עליו, כל זמנה דאגך כרבה, עוז רשימה, סלקה ובלטה, ועל מגדל מחשקשה היי אלף, וכדין התקף לאגחה כרבה, כדעל בקרבה, מחשקשה האו אריה, וכדין התגבר כאריה ונצח כרבין, והאום מגדל התרהית וסימנה בו ירוץ צדיק ונשגב ונשגב דוד מסנוי דלה יחנין לגבי ומין סימנין אלין ורשימין אלין הבו רשימין בדרעי סמלה רשומה דברנה שחרה לב כהי מינין צהיבין פקעין שגעונה בליבי מצחה רב שערוי סגיין תליין רחקין ממשכה דרשה פקיחה איו פום ממלל רברבן ספבבן דילי עתיקין מאריה דילישנה בישה במצחי תלה צרטוטין אי בעיני תרין שורייקה סומקה דה אבה בעת רש מלחודוי ושורייקה זעיר לגבי הוא עברה הזדמנת לגבי עבירה הזדמנת לגבי ושתזיף מינה והיא שורייקה חדה סומקה לגו בעינה קיימה בעריקה ותרין זעירין תחותה וחד דעבר בעינוי דדין איתלה איתה בישה ביתתה אסורה ועדיין איתה קיימה כדין תשתקח במצחה חד סרטוטה לאורכה מקריצה ימינה חד צערה וארבעה זעירין תחותה וחד דעבר בעיניו לפותיה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.